שלום וברוכים הבאים. אני כאן היום עם שירי גורפיל, קוראים לי הילה קיי. אני מטפלת קרניו-סקרל, ושירי הסכימה לעשות יחד עוד שיחה בנושא קרניו-סקרל, וספציפית היום אנחנו נדבר על העיקרון של עשייה באפס מעשה, או non-doing touch, מגע שאינו עושה. ונרחיב על זה את הדיבור בניסיון לגעת בעקרונות של הטיפול הזה, קרניו-סקרל. אז היי שירי, תודה שאת כאן איתנו. היי לה, כיף להיות, כיף להיפגש. הפודקאסט הזה, או ההקלטה הזו, היא לכל מי שיכול להיות שיתעניין בלימודי קרניו-סקרל, שהתחילו בדצמבר 2022, ולמי שיש שאלות מוזמן לפנות אלינו בסוף. אנחנו נתחיל היום את השיחה הזו עם איזשהו ציטוט שאני מביאה מספר הטאו, של האוצה בתרגום של ניסים אמון. אני רק אקריא את הסוף של השיר או שירה הזו של פשטות ומנוחה. עשה באפס מעשה והכל מעצמו יעשה. אני מקריאה את זה כי כמה המילים האלה מלוות אותי כהשראה מאוד גדולה בקרניו-סקרל, ורציתי לפתוח עם זה ולדבר קצת על העקרונות של המגע הביודינמי. אז רציתי לשאול אותך איך זה פוגש אותך, ופשוט נצלול לתוך זה. אז באמת האפס מעשה, איך שאנחנו רגילים לקרוא לזה בקרניו-סקרל, non-doing touch, זה חלק בלתי נפרד מהפילוסופיה שעומדת מאחורי שיטת טיפול הקרניו-סקרל הביודינמי, שבקרניו-סקרל ביודינמי אנחנו באמת נותנים את המקום לטבע, ואנחנו סומכים על הטבע ועל החוכמה הפנימית של הגוף שלנו, יש לו תוכנית, יש איזה תוכנית, אפשר להגיד תוכנית אלוהית, אפשר להגיד תוכנית באמת של הטבע או של הכוחות חיים של הטבע, ושהגוף שלנו הוא פשוט מאוד מאוד חכם, יש בו אינטליגנציה של ריפוי ושל צמיחה וגדילה והתפתחות שקיימת שם. אז העבודה שלנו היא בעצם הקשבה ואי עשייה ואי רצון לתקן או לשנות משהו מבחוץ, או להכניס איזה כוח חיצוני לתוך הגוף. הרצון שלנו בטיפול הוא לאפשר דרך ההקשבה שלנו ודרך המגע המיוחד של הטיפול הזה, לאפשר לכוחות הפנימיים של הגוף לפעול, להפעיל את הכוחות מבפנים, את כוחות הריפוי של הגוף, ולתת לגוף את האפשרות לבטא את האינטליגנציה שלו. אוקיי, אז אני מרגישה שיחסית לעולם שאנחנו חיים בו, לתרבות המערבית, יש בגישה הזו משהו שהוא די מהפכני, והרבה פעמים גם לא ברור. כלומר, אנשים באים אלינו עם בעיות שהם לפעמים סוחבים הרבה מאוד שנים, ויש איזו בקשה, באמת, בקשה עמוקה, שנעשה משהו כדי לשנות את המצב. כשהם נותנים את האמון בנו כמטפלים, כי יש לנו איזושהי מיומנות שאין להם, איזשהו ידע שאין להם, איזשהם כישורים שאין להם, ואנחנו נוכל להפעיל את הכישורים האלה עליהם כדי לייצר את השינוי. ולמרות שהשינוי קורה בתוך המערכת יחסים הטיפולית,
רוצה קצת שנרחיב על מה בעצם קורה שם, כי זה לא בדיוק מצב שאנחנו עושות, כפי שתיארת, אבל משהו בהחלט נעשה. אז על זה, אם אפשר לתת דוגמאות לסדרי עדיפויות שאת רואה, שהגוף מראה, לפעילויות של הגוף. כן. אז אני יכולה להגיד שההקשבה בטיפול קרניו-סקרל הוא הקשבה לאיזושהי מערכת או לאיזשהו שלם. אני באה מעבודת גוף עוד לפני זה, אבל ההבנה הזאת פתאום שאני יכולה להתייחס לגוף של אדם, לא רק למפרק שלו, או לתנועה של המפרק, או למבנה הגוף שלו, אלא שיש שם סיפור שלם, ושהגוף יכול לבטא את הסיפור הזה. למשל, אני יכולה לחשוב על מתח בלסת, כן? אני חושבת על דוגמה של מטופלת שהייתה לי. אז מישהי שמגיעה עם קושי בלסת, עם כאב, עם תקיעות, הלסת שם מוחזקת, קשה לה ללעוס בצד אחד, מין מצב כזה שלא רק שהוא פוגע בלסת, הוא פוגע באוזן שלה ובצוואר שלה, וזה משפיע על כל האליימנט של הגוף שלה. אז יש את הסיפור הפיזי הזה, אבל גם יש מאחורי זה סיפור אחר שמוחזק במערכת העצבים, שיכול להיות קשור לחוויית חיים שהיא עברה, שיכול ללכת אחורה עד החוויות הראשוניות של החיים שרשומות בגוף שלנו, כמו הלידה שלה, או פשוט איזושהי חוויה של מצוקה שקרתה באיזשהו שלב בחיים, שרשומה במקום הזה, בלסת, והמתח הזה מוחזק שם כאיזושהי הגנה אפילו של הגוף, כמו מנגנון הגנה, שמערכת העצבים שומרת על עצמה, שומרת על הגוף. וכשאנחנו מקשיבים לכל המערכת הזאת, לכל הסיפור הזה, אז מתגלים לנו גם ההקשרים של הגוף, וגם סדר העדיפויות של הגוף. ואולי צריך להשתחרר הרגש שיושב ברקע, או הסיפור, או החוויה שנחוותה, בשביל שהלסת והמפרקים יוכלו להשתחרר ולחזור לאלמנט, למנח הנכון שלהם. השרירים יוכלו להרפות את המתח שנוצר בהם, והגוף יודע לעשות את זה, והוא יודע גם להראות את הסדר העדיפויות שלו, ובעבודה הזאת אנחנו באמת מקשיבים לסדר העדיפויות של הגוף. אז אני לא, בעבודה שלי, כן, יש שיטות טיפול שזה מה שעושים, שבאים ולוחצים ומפעילים איזה לחץ חיצוני על הלסת, כדי שהיא תחזור למקום שלה. אנחנו לא עושים את זה, אנחנו מבינים שהגוף מסוגל לעשות את זה בעצמו, ברגע שיש סביבה שתומכת בזה, והגוף או האדם או כל המערכת שלו, כל הסיפור חיים שלו יכול להתבטא שם באופן שהוא מרגיש בטוח, באופן שהוא מרגיש שמערכת העצבים יכולה רגע להוריד את הווליום ולאפשר לגוף לעשות את העבודה שהוא יודע לעשות. ואם צריך להוציא רגש מפה, אז יכול לעלות רגש תוך כדי טיפול, יכולה להיות איזושהי אקטיבציה של מערכת העצבים, שפתאום הדופק עולה, או משהו ככה נעשה טיפה יותר סוער בגוף, אנחנו יודעים להחזיק את זה ולעזור למטופל להחזיק את זה, וזה מאפשר למבנה להתאזן, להשתחרר ולחזור למצב האופטימלי שלו. אז אנחנו רואים את זה שוב ושוב בטיפולים, שככל שאנחנו עושים פחות, הגוף יכול לעשות יותר. זה באמת חוויה מדהימה, ומפעימה לראות את זה כל פעם מחדש. אז אני רק רוצה להבהיר למי ששומע על הקרניו-סקרל בפעם ראשונה, או לא התנסה בטיפול,
שהרבה ארגונים יכולים לקרות, ויכול להיות שיש להם מקורות היסטוריים מאוד מוקדמים, בעוברות אפילו, או בשנים הראשונות של החיים שלנו, אבל בגלל שאלה שלבים טרום ורבליים, הרבה פעמים תהיה איזושהי חוויה בגוף, אבל לאו דווקא זיכרון מוחשי של הלידה, לפעמים זה קורה, אבל אנחנו לאו דווקא צריכים לזכור את כל הפרטים של הסיפור כדי שהדבר הזה יקרה, וזה חלק מהתבונה הזו של הגוף שאנחנו פוגשים, וזה יכול לבוא כביטויים של אקטיבציה סימפתטית שיכול להיות שקרתה בצורה דומה באירוע עצמו הטראומטי, והגוף עובר דרך זה בתוך מרחב בטוח ביחד איתנו. אז רק להוריד את המשקל מזה שאנחנו לא תמיד זוכרים בתוך טיפול פתאום מה המקור להכל, כי אני חושבת שזה גם משהו מאוד, להקשר של הנושא הזה של ה-non-doing touch, משהו בתרבות שלנו שאנחנו מאוד רוצים לדעת את הסיפור, לדעת את הפרטים, לנהל את המצב, ללמוד מחוויות שהיו כדי לא לחזור על דפוסים, וזה לאו דווקא עובד ככה הרבה פעמים. אז זה עוד נקודה שאותי מאוד מרגיעה, שהגוף יודע לעשות גם אם אני לא יכולה לעקוב אחר כל הפרטים וכל הסיפורים והסיבות. הייתה אצלי לפני כמה שנים מישהי שהגיעה בגלל שהיו לה הפרעות שינה, היא לא הצליחה להירדם, והיו איזה 2 או 3 טיפולים שהדבר כמעט הדומיננטי העיקרי שהרגשתי זה הקרסול שלה מתארגן, קרסול ברגל אחת. אז חשבתי שזה יהיה יותר משהו כזה מערכתי, כאילו שערתי, אבל הייתי עם מה שעולה. ואז עלה סיפור שהיא נזכרה בו של איזושהי נפילה שקרתה, ממש 2 קודם לכן, באירוע שהיה מאוד עמוס ומשמעותי בחיים שלה, וכל הזיכרונות שהיו רלוונטיים עבור ההחלמה שלה, פשוט עלו מעצמם, לא משהו שהיא הביאה, לא משהו שהיא מילאה בטופס קבלה, לא משהו שהיא הביאה בשיחה בינינו. הדברים האלה עלו, הכאב עבר לחלוטין, אחרי 2 שהיא סבלה כל הזמן מכאב בקרסול, ואחרי שזה נרפא והכאב הזה עבר, היא נכנסה למצב שבו היא מצליחה לישון יותר טוב, להיות נינוחה רגועה יותר, וזה היה גם איזה שיעור כזה מאוד, מאוד חשוב ב-non-doing touch בשבילי, שזה הולך רחוק האפס מעשה, כי הרבה פעמים ימלאו בטופס קבלה או יגידו לנו דבר מסוים, ואז אפילו ההתכווננות, המחשבה שלנו לחפש דבר מסוים, יכול להיות מעשה. ואני רואה שהמיומנויות שלנו בתור מטפלי קרניו-סקרל, גם להכיר את הפיזיולוגיה, לדעת פרטים על אנטומיה, וגם להרפות ולעשות זום אאוט, ופשוט להיות פתוחות למה שיקרה. זו מיומנות מאוד מיוחדת, אני חושבת, טיפולית. כן, זה ממש דוגמה טובה, העניין הזה עם הזיכרונות שעלו והשתחררו, ובאמת הרבה מהטיפולים שקוראים לאנשים עולים זיכרונות, לפעמים זה זיכרונות שעולים ברמה הפיזית, ושאין איזושהי הבנה למה זה קשור, ולפעמים הם עולים, ואחר כך עולה הזיכרון היותר מחשבתי, פתאום מתקשרים דברים. אני יכולה להיזכר בטיפול שאני עברתי, שהיה מאוד חווייתי בקרניו-סקרל, שהרגשתי ממש איזושהי חוויה פיזית מאוד חזקה בגב שלי, ממש יכלתי להרגיש סוג של שריפה בגב. זו הייתה חוויה מאוד חזקה של משהו שורף בגב לאורך עמוד השדרה שלי, והמטפלת שאלה אותי אם אני מכירה את החוויה הזאת, אם זה משהו שמוכר לי, אמרתי לא, אני לא, זה משהו שעלה מתוך הגוף במהלך הטיפול, מאיזושהי סיבה.
וזה מה שהיה בטיפול, זה היה חלק מאוד משמעותי מהטיפול. ואחרי הטיפול, כמה שעות אחר כך, פתאום ככה נפל לי הסימון ונזכרתי בחוויה של תאונת דרכים שחוויתי שהייתי בת 6, שלא חשבתי עליה כל כך הרבה זמן, אבל הגוף העלה את הזיכרון הזה. היו שם איזשהם שאריות של מטען עצבי, ואולי גם רגשי, שהיו צריכים להשתחרר, והגוף בחוכמתו, בלי שמישהו יחליט בשבילו, החליט שהגיע הזמן, ושזה משהו שצריך לשחרר אותו. ובאמת זה מה שאנחנו רואים בטיפולים, שאנחנו לא צריכים להיות אלה שמאבחנים, או איזושהי דיאגנוזה, או להיות ספצים במערכת העצבים. אנחנו צריכים לדעת לפיזיולוגיה, את הבסיס של זה, אבל לדעת להקשיב לגוף, ולדעת להיות נוכחים ברגע הזה, עם מה שעולה, ולעזור למטופלים שלנו להיות נוכחים, כי נוכחות גופנית, נוכחות בגוף, אנחנו רואים שזה קשור מאוד מאוד לבריאות, וליכולת של הגוף לעשות את העבודה הזאת. וכן, זה הרבה ממה שאנחנו עושים, זה לעזור להיות נוכחים. כן, ולהיות בנוכחות זה באיזשהו מקום אפס מעשה. לשים לב, להיות במיינדפולנס. זה לא לרצות לתקן משהו, רק לראות מה נמצא כרגע. כן, אז רציתי גם לדבר על המצב הזה של הפעילות שהיא ללא מעשה, כי מבחוץ לפעמים שואלים אותי, רגע, אבל מה את עושה? כי זה נראה כאילו אנחנו לא עושות משהו, כי זה סוג של טיפול שהוא לא עיסוי, אנחנו לא עושות קנקים בגב, אנחנו בעצם מניחות את הידיים באיטיות, בהסכמה, ושוהות די הרבה זמן, ומשתמשות במיומנויות שהן בדרך כלל לא כל כך בשימוש של מגע שמרגיש ממש ניואנסים ומיקרו ארגונים כאלה בתוך הגוף, ולפעמים אפשר להתבלבל בין זה לחוסר מעשה, או איזשהו zoning out, או חוסר נוכחות, כי אנחנו לא רגילים כל כך בתרבות שלנו לשבת בשקט, בכזה שקט, ולא לעשות. אז רציתי רק להוסיף את המצבים האחרים בחיים, או בתפקוד מאוד גבוה, שיש איזשהו תדר דומה, איזושהי תחושה דומה, שהשליטה על מה אני עושה עכשיו יכולה להשתחרר, והגוף יכול לעשות מעצמו, כמו שאנחנו רואים חתול מתמתח, זה לא שהוא לא בפעולה, אבל הוא פשוט לגמרי בתוך הגוף שלו, בגופניות שלו, או שאנחנו רואים ילדים משחקים, אנחנו תוהים, כאילו, איך הם לא מתעייפים, לקפוץ, לרוץ, הלוך, חזור, שזה יותר מין state of flow כזה, שזה גם עשייה באפס מעשה. וגם לפעמים שאנחנו מניחות את הידיים, אנחנו יכולות להרגיש דברים מאוד חזקים שקורים, שהם לא נראים מבחוץ, אז זה לאו דווקא שהגוף לא עושה שום דבר בגלל שאנחנו יושבות בשקט. כן, ורק להגיד שהגוף כל הזמן בעצמו באיזושהי עשייה, יש חיים בגוף, הגוף כל הזמן בתנועה פנימית, ובקרניוסקל ביודינמי אנחנו מקשיבים לתנועה הפנימית הזאת, לגאות והשפל שיש בגוף, כי יש תנועות ויש ריתמוס של תנועות, ובעצם לכל תא יש ריתמוס של נשימה, לכל איבר יש ריתמוס, אפשר להניח יד על הכבד ולהרגיש את הנשימה שלו, את ההתרחבות וההתכווצות שלו והתנועה שלו.
סאטרלנד, שבעצם היה אוסטאופט והביא את הגישה החדשה של הקרניוסקר לביודינמי. הוא עדיין לא קרא לזה ביודינמי, זה קרה אחריו, אבל סאטרלנד בראשית חייו היה אוסטאופט מאוד טכני שעבד ברמה המכנית, כן? הוא הזיז עצמות, ובהדרגה לאורך העבודה שלו הוא התחיל לחוש את התנועות האלה, את הגאות והשפל. הוא דיבר על הריתמוס הזה שקיים בגוף, על התנועה הריתמית שניתן להרגיש אותה בגוף, והוא אפילו דיבר שבתוך התנועה הזאת יש, הוא קרא לזה פוטנסי, זו מילה שאנחנו משתמשים בקרניוסקר ביודינמי, לומר שיש בתוך הרקמות שלנו, בתוך הגוף שלנו יש סוג של אנרגיה, אנרגיה ותנועה, והוא דיבר על ה-liquid light, על האיכות הזאת של האור שנמצאת אפילו בתוך מין אנרגיה כזאת שיש בה איכות של נוזל מואר, או כן, שזה איכות כזאת אנרגטית בתוך הגוף שניתן להקשיב לה. והקשבה זה משהו יש לו את האיכות הזאת של אפס מעשה, של רק הקשבה, זה עדיין איזושהי פעולה, זה איזושהי התכווננות, אבל אין בהתכווננות הזאת איזשהו רצון לעשות תיקון, או להגיד הדברים הם לא כמו שהם צריכים להיות, אלא פשוט להקשיב ולראות איך הטבע, איך הדברים נעים, ואיך הטבע יכול לאזן את עצמו, ואיך הטבע של הגוף שלנו והגוף של האנשים שאנחנו באים איתם במגע המיוחד הזה ויוצרים את השדה המיוחד הזה שיוצרים בטיפול קרניוסקר ביודינמי, שהתהליך הטיפולי הזה, איך זה קורה, וזה באמת משהו מאוד מיוחד כשחווים את זה. אז אנחנו יכולות לדבר בעצם ולספר על זה, אבל אני יכולה להגיד שהחוויה היא מאוד משמעותית בטיפול הזה. כן, מומלץ פשוט לחוות בגוף. אני חושבת על התגלית של סאדרלנד, מה שעשה לו איזו תפנית בקריירה שלו אל תוך המעבר מעבודה שהיא יותר מכנית לעבודה שהיא יותר של הקשבה ומתן מרחב בשביל הגוף להתארגן בעצמו. זה גם כמו רוב התגליות הגדולות של האנושות, הגיע באפס מעשה. הוא היה עסוק במשהו שסקרן אותו גם ככה, סקרנות טבעית כמו של ילדים, אבל רצינית, כן? וזה הגיע אליו, המחשבה הזו, שזה שתי עצמות, המבנה שלהם נראה כאילו יש שם מקום לחיכוך ותנועה, ומשם זה הוביל אותו לעוד תגליות שבאמת שינו את החיים האישיים שלו ואת החיים המקצועיים שלו, ואנחנו עוד מרגישות את ההשפעה של התגליות שלו עד עכשיו. ורק להגיד שהאפס מעשה הזה יכול להיות מקום מאוד יצירתי, שאנחנו באיזשהו שקט, אז גם דברים יכולים לבוא. לכן כל זיכרון או מחשבה שקורית בתוך טיפול היא מאוד רלוונטית, מרגישה מאוד קשורה באופן אינטימי למה שהבן אדם הזה צריך ברגע הזה. שזה גם דבר שמאוד כיף לחוות. היה מטופל אחד שהגיע אליי באמצע הטיפול, פתאום מצא סוף לאיזה סיפור שהוא היה עסוק בכתיבה קצרה, בכתיבת סיפורים קצרים, פתאום זה, כשהוא נח ולא חשב על זה, זה יכל להגיע. איך את מרגישה שהעקרונות האלה השפיעו על החיים האישיים שלך, או אם את רוצה לשתף משהו מתלמידים שלמדו את זה ואת רואה? אז אני חושבת שדבר ראשון, המערכת יחסים עם הגוף שלי
וההבנה של איך הגוף שלי פועל ואיך אני יכולה לתמוך בעצמי היא מאוד משמעותית. בתהליך שאנחנו לומדים להיות מטפלי קרניוסקה, אנחנו עושים עבודה פנימית, תוך כדי הלימוד בעצם אנחנו חווים את התהליכים הפנימיים של עצמנו וחווים את החוויות חיים שלנו שעברנו, עוברות דרכנו ואת הגוף שלנו מתארגן, וכשחווים את החוכמה הזאת של הגוף, אז יש איזו תחושה של ביטחון, תחושה שאני יכולה לסמוך על הגוף שלי, תחושה של לגוף שלי יש כוחות ויכולות מדהימים, ואני רואה שגם מטופלים שלי מתחילים להכיר את הגוף שלהם באופן הזה, הם מתחילים לסמוך על הגוף שלהם, מתחילים להיות מסוגלים גם להתמודד עם דברים שקורים בגוף, כי זה חלק מהחיים, ולפעמים אנחנו נפצעים, ולפעמים כואב, ויש כל מיני דברים. והרבה מטופלים שלי פשוט מספרים לי על הדרך שלהם, שמאז שהם מגיעים לטיפול, איך הם יודעים לעבוד עם הגוף שלהם, איך הם יודעים להקשיב לגוף שלהם, איך הם יודעים, למשל אני יכולה לחשוב על אנשים שסובלים מכאב כרוני, ויש איזשהו פחד, כשאתה סובל מכאב אז יש פחד לזוז, והפחד לזוז יוצר מעגל כזה של קיבוץ שמגביר את הפחד, וזה חלק ממה שיוצר את הכאב הכרוני, בעצם אנחנו ממשיכים לייצר את המעגל הזה, הגוף ממשיך להתגונן, לשמור על עצמו, וגם אם הרקמות כבר החלימו ואין שם פציעה, עדיין המוח מרגיש שצריך לשמור על הגוף, והוא ממשיך לייצר את הכאב הזה. וכשאנשים מבינים את זה והם חווים את החוויה הזאת בגוף שלהם, מתחילים להרגיש יותר בטוח לזוז. הם מרגישים שלגוף שלהם יש משאבים שהם יכולים לגייס, למשל לשהות בגוף במקום, למשל כשכואב לברוח ולהתנתק מהגוף. כי ההתנתקות מהגוף גורמת שוב עוד כאב, אבל הנטייה או המנגנון הגנה של הרבה אנשים זה לברוח מהגוף. ובתוך הטיפול אנחנו עובדים על הנוכחות, על להקשיב לגוף, ופתאום אנשים שמים לב לנטייה הזאת של הבריחה מהגוף, או תחושה שפתאום יש איזה חסר בתחושה במקומות מסוימים בגוף. וההבנה הזאת שיש שם חסר בתחושה, שיש שם משהו שהוא במערכת העצבים לא מאוזן, אבל אני יכולה עם הנוכחות שלי בתוך הגוף, לעזור לגוף לזרום בצורה טובה יותר. היא מאוד חשובה, והיא עוזרת לאנשים לצאת מהמעגל כאב הזה, בצורה ממש טובה, ולהעצים, זה מאוד, אני מרגישה שזה מאוד מעצים. אני גם מרגישה שהרבה מהמטופלים שלנו, הם יכולים לחוות יחסית שיפור מהיר ולא להצטרך לבוא לאורך זמן. והשינוי הגדול שאני חוויתי באופן אישי כמטפלת, שטיפלתי באנשים למשל בפיזיותרפיה אחרי תאונות דרכים ואחרי טראומות שונות, שהכאב לא עזב אותם, והם היו חוזרים לטיפולים שוב ושוב, כי היה שם מעבר לפציעה עצמה, היה שם איזשהו מנגנון הגנה של מערכת העצבים, וברגע שאנחנו עובדים עם היכולת הזאת של הגוף לשחרר את הטראומה, לשחרר את ההגנה הזאת, אז הכאב הוא כבר לא חיוני, והגוף יכול לשחרר את הכאב הזה. אז השיפור באמת היה, במקרים האלה של טראומות ותאונות דרכים, השיפור היה מאוד מאוד משמעותי. אני גם מרגישה שהתהליך הזה בקרניוסקרה להעצים את הביטחון שלי בגוף שלי. אני יודע כאן שבמקור היו לי הרבה מאפיינים היפוכונדריים באופי שלי. כל דבר היה מאוד מדאיג אותי, שזה גם מין מנגנון כזה שמגביר את הכאב, במקום פשוט להיות עם הדבר, אם זה כאב גרון או כאב בטן, זה פתאום הפך להיות משהו הרבה יותר גדול, ומין חיה כזו שמזינה את עצמה.
משהו מאוד עמוק שהוא לא נעשה בשיחה או בדיבור, אלא תחושה גופנית שיש לי את הכוח הפועל הזה בתוכי, שהוא כל הזמן עובד לטובתי. זה כאילו גרם לי לאיזה חברות, איזו היכרות מאוד אינטימית כזו עם הכוחות האלה, וממש שינה את החיים שלי, חיים כל כך הרבה יותר רגועים כשאנחנו בחיבור עם התבונה המארגנת הזו. וזה לא אומר שאני לא דואגת אף פעם, אבל יש שם ריפוי עמוק שקרה בתחום הזה, גם של האפס מעשה, שאני לא חייבת לחשוב על כל התהליכי ריפוי שקורים לי, כדי שהם יקרו. כן, אז לכל מי שזה מסקרן אותו, קורא לו לעוד, אני מאוד מאוד ממליצה לבוא למפגש מבוא של קרניו-סקרל ביודינמי, או ליצור קשר כדי לקבוע טיפול עם אחד המטפלים בוגרי בית הספר בארץ, כדי לחוות בגוף שלכם את המגע הזה, ה-non-doing touch, ולראות איזה הדים, איזה גלים זה עושה בחיים שלכם, בגוף שלכם. אני אגיד את הטלפון של אלמוג, שהיא אסיסטנטית שלנו. ואפשר גם ליצור איתי קשר דרך hila.k.com, זה האתר שלי, והטלפון שלנו. ואני צריכה אני אשים את הקישור לדף של Body Intelligence בתוך ההערות למטה, ותוכלו להיכנס, להתעדכן בעוד פעילויות שאנחנו עושים, בעוד וובינרים שעשינו ועוד נעשה בנושאים שונים של הקרניו-סקרל הביודינמי. והמספר טלפון של אלמוג לרישום ולשאלות זה 052-327-6181, אני אשים את זה גם בהערות. שירלי, יש לך עוד משהו להוסיף לסיום? יש לי הרבה, אבל אנחנו מסיימים. אבל אולי אני אגיד אני מרגישה שהקרניו-סקרל הביודינמי הוא בתחילת דרכו, ובמיוחד בארץ, ואנחנו ממש בהתחלה של לגלות, מבחינתי זה סוג של עולם חדש, של איזה שהם גילויים שעד היום לא היו כל כך זמינים, וגם עכשיו זה קורה בהדרגה, כי אנחנו מתחילים להיות יותר ויותר מטפלים בארץ, אבל עדיין זה תהליך. אז אני מזמינה באמת את כל מי שמסקרן אותו, השיטת טיפול הזאת, או מישהו שהוא כבר אפילו מטפל ורוצה להוסיף כלים מדהימים לעבודה שלו, לבוא ולבדוק את התחום הזה, כי לדעתי זה תחום שילך ויגדל ויהיה יותר ויותר משמעותי, כי באמת השינויים שאפשר לקבל בתהליכים האלה מאוד גדולים, במיוחד בעולם שלנו, שהקצב שלו והדרישות שיש מאיתנו הן הולכות ועולות, הטיפול הזה מביא משהו אחר מהפכני, שעוזר רגע להאט את הקצב, עוזר למלא את המשאבים שלנו בצורה מאוד משמעותית. אז מקווה שסקרנו אתכם, שנראה יותר אנשים שמגיעים לתחום הזה. תודה על התוספת החשובה הזו. אז אתם מוזמנים להיות איתנו בקשר, נשמח לפגוש אתכם, לראות אתכם בקורס בקרוב. להתראות. תודה, הילה. תודה לך, שירלי. להתראות.